כתבנו בגיליון הזה פירוש למאו צור, ואני ראיתי שאנשים חשוב להם הדבר הזה. אנחנו נתחיל, עוד לפני מאו צור, נתחיל על הניסים. גם ננסה להסביר את התפילות. זה אף פעם לא דיברנו, זה אני בטוח שאף פעם לא הסברנו, לכן אני רוצה היום להתחיל עם התפילות. דברים אחרים כבר, אם תוציא את מהזיכרון דברים שאמרנו בשנה שעברה או לפני שנתיים, כבר בטח אבל שמעתם רוב הדברים שיש לי לחדש כבר, את רוב הדברים כבר שמעתם. אני אתחיל עם על הניסים, מה ש... לא, אף פעם עוד לא דיברנו, זה יהיה התפילות של חנוכה. המילה חנוכה גם כן צריכה הסבר מה זה חנוכה. המילה חנוכה. חנוכה זה לכאורה מלשון חנוכת המזבח. אף פעם נדמה לי שלפי הרמב"ם יוצא חנוכה זה חנוכה פי. זה לא כך פשוט. חנוכת המזבח זה יותר מדויק, חנוכה קפי זה לא מדויק כך. בספר החשמונאים כתוב שהייתה הפסקה במלחמה. אמר יהודה, בוא ננצל את זה. נחזור ונתקן את בית המקדש. חנוכה פי זה יותר מדויק, חנוכה פי זה לא מדויק מספיק, כי אני לא יודע למה הרמב"ם כותב שהיה מנוחה מאז, זה לא מדויק. 30 שנה של מלחמות היו, עד שנגמר המלחמה של החשמונאים. זה לקח להם 30 שנה של מאבקים, עד ששמעון האחרון החשמונאים שנשאר בחיים נהיה נשיא ישראל. לכן יותר נראה לי חנוכה פי, בדיוק בחנוכה פי היה להם רגע של מנוחה, כי כתוב מפורש שהעמיד גדוד מול מצודת חקרא. אני לא יודע אם אתם יודעים מה שהיה, היה מול בית המקדש היה מצודה מלאה של יוונים ומתייוונים. זה הרבה זמן היה מלחמה שמה. הם החזיקו הרבה זמן מעמד בחקרא, עד ששחררו את החקרא כתוב שהעמיד צבא מול חקרא כדי שיכלו לעשות חנוכת המזבח. אי אפשר לקרוא את זה כמנוחה, חנוכה פי, אלא יותר נראה לי חנוכת המזבח, זה יותר מדויק. עכשיו נתחיל רק את על הניסים. על הניסים של פורים והניסים של חנוכה הם שווים. זה קצת בעייתי, כי בחנוכה יותר קל לי להסביר. הניסים של פורים קשה לי קצת להבין מה הלשון הכפולה. יש ניסים ויש נפלאות. אולי גם בפורים היה ככה. מה זה ניסים ומה זה נפלאות? על הניסים ועל הנפלאות. אחר כך כתוב. הניסים ועל הפורים. בנוסח האשכנזי זה לא ככה. יפה. אני שם לב. על הניסים ועל... זה בסדר. בנוסח האשכנזי אין נפלאות. על הניסים ועל הפורקן, כי זה הכל דבר אחד. יש, אבל אם אני כן גורס ניסים ונפלאות, אז צריכים להסביר שיש שני מושגים של ניסים. יש נס מחוץ לטבע, כמו פח השמן שדולק 8 ימים, ויש ניסים שהם בתוך הטבע, כמו שהיה במלחמות של חשמונאים, לא תמיד היו ניסים של מחוץ לטבע, לפעמים היו ניסים כמו שפעם אחת בא גדוד מלחמה לירד שלג, גדול, הפריע להם לבוא, אני לא יודע, שיבש להם את התוכנית, וחזרו הביתה. שלג גדול, משהו לא נורמלי קרה בארץ ישראל, השלג כבר יכול כבר להיות. השלג הכי גדול שאני זוכר, זה היה לפני 70 שנה, היה שלג של מטר. פעם אחת בהיסטוריה היה לנו שלג של מטר, בחיים שלי, זה היה לפני בתשן יוד. היה שלג של מטר, אפילו... בירושלים היה 4 מינוס, התפוצצו הצינורות, ואנחנו לא רגילים שצינורות הם קופים והתפוצצו בגלל שיפרו למים שבצינורות. אבל זה היה רק כמה ימים חזק, עד שצבא בגלל זה יסוג, אבל זה השגחה פרטית. או שהיה מרידות בתוך סוריה עצמה, והצבא סוריה יצטרך לחזור חזרה להגן על סוריה עצמה, היו מרידות בתוך, זה ניסים בדרך הטבע. זה ניסים, ונפלאות זה או שהפוך. נפלאות יכול להיות הכוונה, פלא, זה מכוסה, ניסים שמכוסים, ניסים גלויים. בנוסח האשכנזי אני שם לב שזה רק אחד, ניסים על הכל ביחד. אבל בנוסח הספרדי יש על הניסים ועל הנפלאות.
אז צריכים לחלק בין ניסים לנפלאות, שיש ניסים גלויים ויש ניסים שבדרך הטבע. השאלה, מה בדרך הטבע, מה בדרך נס, אני לא החלטתי. היה לי ספק מה יותר נכון להגיד. נס, בדרך כלל, נס זה משהו מרומם, מעל, בדרך כך, להגיד בנפלאות, זה הכוונה פלא מלשון מכוסה. פלא זה, לא, זה גם לא רק פלא בוונדר, אלא גם פלא זה גם מכוסה. בו פילי, כמו שאמר המלאך למנוח, בו פילי, למה תשאל שמי בו פילי? אז או הפוך, פלא, בעברית שלנו היום פלא זה יותר מה שנס, זה הנס, כל פנים, זה, בנוסח הספר, של אסנז אין את החלוקה הזאת, בנוסח הספר יש חלוקה בניסים ונפלאות. אז אני פתור כעת מדבר, כי בנוסח שלי אין את הפלאות. על הפורקן זה פשוט פורקן. מה פשוט פורקן? פורקן זה שחרור. שחרור מהשיבוט של היה תחת השלטון היווני. זה לא היה כל כך פשוט. כי גם כשניצחו, עדיין הם היו תחת השלטון הרשמי של היוונים. עד שקיבלו שחרור, היה צריך לעשות הרבה פוליטיקה. היה מלחמות פנימיות בסוריה. החשמונאים ניצלו את זה, כל אחד רצה למשוך את החשמונאים לצידו, אז הבטיחו להם, כל אחד נתן להם הבטחות, עד שבסוף קיבלו שחרור מלא, לא כל כך פשוט, פורקן זה שחרור מהשיבוד היווני הסורי. ועל הגבורות, שהקדוש ברוך הוא נתן להם כוח של גבורה, ועל התשועות, התשועות זה אנחנו בדרך כלל הסברנו מה שהקדוש ברוך הוא סיבב, דברים צדדיים שישוע, כי אחרת אני לא הבנתי מה ההבדל בין הניסים, פורקן, תשועות, מה ישוע, זה הכל ישועות. אז רציתי להסביר שזה כנראה ככה. עכשיו, המעניין הוא כאן שעבר למלחמות. בנוסח שלנו האשכנזים יש על מלחמות. בנוסח של הדות המזרח אין מלחמות. במקום מלחמות יש נחמות. ולמה? פה יש הרבה לדבר. לנו יש על המלחמות לנוסח של ידעת המזרח, אין מלחמות, יש רק נחמות. הסיבה היא פשוטה. בארץ ישראל היו מלחמות, וגם תקף נשים לב לנוסח של מימי מתתיהו בן יוחנן, זה נוסח הארץ ישראלי. בארץ ישראל היו מלחמות בבבל, לא. בבבל היה להם אוטונומיה יפה, כמו מלכות בתוך מלכות. מלחמות היו רק בארץ ישראל. לכן הם ידעו להעריך את הנושא של מלחמה. בבל לא ידעו מה זה מלחמות בכלל. מלחמה זה לא דבר פשוט כל כך. הגמרא קוראת לזה מלחמות, התחלתא דגולה. הכוח של עם ישראל שמתגלה גם במישור הפיזי, יש לזה חשיבות. זה, אנחנו החרדים לא מבינים את זה כי אנחנו עדיין בגלות, בתפיסת גלותית. רואים ככה, כתוב, גדה בחרי אף כל קרן ישראל. אומרים חז"ל מה הכוונה בביתר, נשבר הכוח הצבאי של עם ישראל. אין עתיד לבוא אליי בימות המשיח. אז זאת אומרת שאם אנחנו רואים היום מלחמות של ישראל ומנצחים, אז היה צריך לעורר בנו הרגשה שאנחנו מתקרבים לגאולה. אצלנו עדיין אנחנו, אין לנו את הנושא של מלחמות. אנחנו לא מבינים את המלחמות. בארץ ישראל שהיו מלחמות, היה גם המרד הגדול נגד רומי, אחר כך מרד ביתר וכל אלה, היה להם משמעות. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא גם על המלחמות. לא רק על הניצחונות, הנוסח של בבל היה רק נחמות. שנלחק כבר, גמרנו את המלחמה במלאכים, אבל שהמלחמה זה משהו חשוב, זה לא היה מובן. אף פעם שהגמרא הבבלית אומרת, מלחמות התחלת זה גאולה. שהמלחמות זה התחלת הגאולה. אחרי זה פשוט, אם אנחנו רואים היום מלחמות, זה סימן שאנחנו בתקופת המשיח. כתוב שרק בתקופת המשיח ננהל מלחמות מחדש. אז בנוסח ארצי ישראל יש את המלחמות. בנוסח הבבלי אין את זה. הרבה דברים אין להם בסידור, שמראים על כך. אין להם צור ישראל קומה בעזרת ישראל בדרך כלל נורדי ישראל, אין להם אור חדש על ציון תאיר, גם במעריב חסר להם. סוף של הברכה הראשונה. אי צומי חסר?
אה? איפה חסר? בסוף אחרי שנה. כן, באיזה נוסח? מהנוסח של עדת המזרח, כי הם היו בבבל. הנוסח הבבלי זה נוסח של הגלות, ולא נוסח של ארץ ישראל. ארץ ישראל יש מלחמות, בעצם אין את זה. אין להם נוסח של מלחמות, כי הם לא נעלו מלחמות. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על המלחמות, למה? כי הוא אדם של ישראל, זה... לקחתי להעיז להגיד את זה בגלל שרב אברמסקי ככה מסביר פשט בפסוק. כתוב בזאת הברכה, אשריך ישראל, מי עם כמוך נושא בשם. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, כמו שאמרנו הבוקר, בעל מלחמות. הוא האיש מיל השם, איש מלחמה, אמרנו בשירת הים. אמרנו שהקדוש ברוך הוא איש מלחמה, ויש איזה משמעות חשוב. אנחנו מסתכלים על המלחמה כדבר שיש איזה משמעות של כבוד. אצל הגויים ודאי זה חשוב מאוד, גיבורים של מלחמה זה אצלם העשי, אצל הגויים. אצל היהודים מלחמה, בדרך כלל מה זה נקרא, איזה גיבור, הכובש את יצרו, זה כל זה עיקר הנקודה אצלנו. כובש את יצרו, אבל בכל זאת, אנחנו רואים, אז ככה רב אברמסקי לומד פשט בפסוק, כתוב, אשריך ישראל, מי עם כמוך נושא בשם, אשר חרב, אז למה צריך חרב בכלל? כבתך, שיהיה לך כבוד ליהודים. שאצל העולם, כבוד של אדם זה שיכול לנהל מלחמות. אני זוכר כשמלחמת השחרור, היא התחילה לתת משהו מעמד ליהודים. קודם, לפני שהיהודים ידעו ללחם, אז בעולם לא יחסו עדיין עליהם, כי... יצחק מספר שהוא פגש קצין רוסי ברכבת, אמר, אתה יודע שיהודים נלחמים? זה ב-48. איך יכול להיות שיהודים נלחמים? הם נחשבים כאלה פחדנים ש... לא התאטון שיהודים פתאום. אצל הגויים זה הכבוד. כן. בארץ ישראל ידעו את זה, כי הם נלחמו, הם ידעו מה זה מלחמה. לכן רק בנוסח ארץ ישראל יש את זה על המלחמות. אז לכן הוא אמר, אשריך ישראל, אז למה צריך חרב בכלל? הקדוש ברוך הוא עושה בין כך את הכל? לא. אם הניסים הם לא, שגם כשאנחנו יכולים לנהל את המלחמה, לכבד את עצמנו בזה, אז כנראה אצל הגויים זה לא מספיק. לכן אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא גם על המלחמות. שעשית לאבותינו בימים ההם... מה זה נחמות? נחמות. נחמה. שהיה ניצחון, נחמה, היה לנו נחמות, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מנוחה. הם מדברים רק על המנוחה ולא משבחים את הנושא של מלחמה בכלל. כשאתה לא מבין את המלחמה, זה רק מיותר, זה רק צרות. מלחמה זה סמל לצרות. הרוגים וצרות, אין לך יותר צרות ממלחמה. ונחמות? זה אחרי מלחמות? נחמות, בסך הכל, לאו דווקא נחמה, זה מלחמה, נחמה זה בסדר, זה כולל הכל. נחמה זה כולל מכל הצרות, יש הרבה צרות, לא רק צרת מלחמה, יש הרבה צרות בחיים. נחמות מהצרות. נחמו עמי. כן, נרבה. בימים ההם בזמן הזה, עכשיו גם קטע זה צריך הסבר. כי מחזור הויטרי כותב בימים ההם ובזמן הזה. הכוונה שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא לא רק על הניסים שהיו אז, אלא גם על ההיסטוריה המתמשכת. עד היום אנחנו חיים בניסים כל הזמן. אז אם אנחנו לא כותבים כמוהו, אז מה זה בימים ההם בזמן הזה? אני צריך לומר ככה, בימים ההם בתקופה, אמרתי לכם, 30 שנה היה מאבק של החשמונאים, עד שהשתחררו מהעול הפוסורים. אבל בזמן הזה, בחפי כיסלב, חנכו את המזבח. אז נגיד ככה, בימים ההם, בתקופה, בזמן הזה, בתאריך, אחרת, זה לשון כפולה, בימים ההם, בזמן הזה. אם זה הכל להסביר שהכל מדבר על אותו תאריך, אז... אלא בימים ההם הכוונה באותה תקופה היסטורית, בזמן הזה, בתאריך הזה. מימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, חשמונאי ובניו. גם פה אנחנו מבולבלים לגמרי. מי היה כהן גדול? יוחנן כהן גדול, מתתיהו כהן גדול. מי הכהן הגדול? על מי זה מוסב המילים כהן גדול? אם זה מוסב על יוחנן, או מוסב על
על מתתיהו, כי שניהם לא יודעים ככהן גדול. היה יוחנן כהן גדול, אבל זה כנראה זה הבן שלו, החשמונאים, בתקופת, כבר אחר כך. בגמרא יש יוחנן הכהן גדול לעשות תקנות חשובות. אם זה יוחנן הנכד, היה כבר סדוקי, 80 שנה היה כהן גדול, אחר כך סדוקי. הנכד. הוא היה היחיד כהן גדול, מה שאנחנו יודעים בהיסטוריה. לפי ההיסטוריה רק הנכד נקרא יוחנן כהן גדול, בגמרא לא. לכאורה הם רוצים להגיד שזה היה הסבא שלו. אנחנו לא מכירים את זה. מבחינה היסטורית, אני בדרך ידוע, ספרי היסטוריה לא מכירים את הסיפור הזה בכלל. לכן הרב רבינוביץ רוצה לטעון שמתתיהו כהן גדול, מה הכוונה כהן גדול? היה לפעמים משרת, וכשהכהן הגדול לא יכול לעשות את העבודה, הוא היה עושה עבודה של כהן גדול, היה סגנים. בתור סגן. כך רוצה להגיד הרב רבינוביץ, כי מבחינה היסטורית אנחנו מבולבלים פה לגמרי. על איזה יוחנן מדברים? ואלה שרוצים להגיד שהוא היה יוחנן, היה יוחנן הראשון שתיקן את התקנות הטובות, זה האבא שלו, כאילו של מתתיהו, אז רוצים להגיד שזה הולך עליו, מתתיהו בן יוחנן הכהן הגדול. אבל לא כך כתוב הכהן הגדול, אלא כהן גדול. פה, לכן יותר קל לי לקבל מה שרבינוביץ' אומר, ודעת סופרים, בא לפירוש של התנ"ך של דעת סופרים, הוא טוען שכנראה שמתתיהו היה כהן גדול, הכוונה שימש לפעמים כסגן ככהן גדול. רבינוביץ' זה הרב הכל טוב? לא, רבינוביץ' חיבר פירוש של התנ"ך, דעת סופרים. הוא כבר נפטר. אני פגשתי, אני הכרתי אותו, נפגשנו. הוא כבר לא חי היום. הוא לא מזמן מת, לפני 20 שנה בערך הוא נפטר. לפני כמה שנים? אני לא יודע, אני בערך 20, אני משער כ-20. כן. הוא כתב פירוש על כל התנ"ך, דעת סופרים. מתתיהו הוא כבר היה סגן? הוא רוצה לומר שמתתיהו לא אפילו סגן, לפעמים היה משמש כסגן של הכהן גדול, ככהן גדול. כי להגיד שיוחנן היה כהן גדול בתור אבא של מתתיהו, זה לא מתאים עם הספרי היסטוריה. השאלה, אולי הכוונה כהן גדול זה לאו דווקא, אני אגיד לכם למה, במדרש יש פירוש, יש ביטוי, אדם אומר על עצמו אני כהן גדול, בלי שהוא היה כהן גדול. אחד הכהנים שהוא רוצה לומר אני אדם חשוב, הוא קרא לעצמו כהן גדול, בלי שהוא ישמש בתפקיד כהן גדול. לכן יכול להיות, כך כתוב בעבוד רבי נתן שם על אחד שכינה את עצמו כהן גדול. ואנחנו לא רואים שיוחנן היה כהן גדול? יוחנן הנכד, הסבא לא היה. לא היה. מבחינה, בספרי היסטוריה לא מוזכר בכלל, זה לא מתאים. מה הקשר עם שמעון הצדיק? זה היה קודם, שמעון הצדיק זה כמה דורות קודם. שמעון הצדיק היה כמה דורות קודם. מתתיהו ויוחנן, הם היו אבא ובן? אבא, ודאי, מתתיהו בן יוחנן, כתוב פה שאבא יוחנן, אבל יוחנן הכהן הגדול היה רק הנכד, מה שאנחנו יודעים מבחינה היסטורית. מי היה לו חמש בנים? חשמונאי בניו. חשמונאי, מה זה חשמונאי? אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה תרגום המילה חשמונאי. חשמונאי, חשמנים יש בתהילים. המילה חשמנים יש בתהילים, חשובים. איזה שם המקום? מה? לא, הם היו במודיעין. ירדו למודיעין, הם ברחו מירושלים למודיעין. הם היו בירושלים ועברו למודיעין, זה מה שאנחנו יודעים. מה זה חשמונאי? שם מקום קשה לומר את זה, אלא הם רוצים לקשר את זה למילה בתהילים חשמנים. אבל חשמנים ולא חשמונאים, זה חשמנים. פה יש כאן נושא מאוד מעניין גם כן. אנחנו קוראים להם חשמונאים, והציונות הרגילה החילונית קוראים להם מכבים. יש באמת שני ספרים, הספרים המקוריים שכתבו על החשמונאים, אין לנו, תורגמו ליוונית. אנחנו, יש לנו רק את החזרנו מהתרגום היווני לתרגום עברי. יש שני תרגומים, אחד קורא להם מכבים, אחר קורא להם חשמונאים. זו התפצלות מעניינת מאוד. אנחנו קוראים להם חשמונאים כנראה בלשון שמן וחשיבות, והישראלים קוראים להם מכבים על שם פטיש מלחמה, מכבת.
אמנם החתם סופר תיקן את זה, והיום כותבים מכבי בחף. אמר, ראשי תיבות של מכבים זה מי כמוך באלים השם. אבל הנוסח האמיתי זה מכבים בקוף, מכבת, מלשון פטיש, מרתוק. פטיש של מלחמה. מלות, מלות. זה הלשון המקורי? זה הלשון המקורי? בספר שמתרגם למכבים הוא כותב הכל בקוף. יש תרגם, יש אותו ספר מתורגם בשתי, באותו דבר, אחד קרא לה, תרגם את זה, קרא לזה חשמונאים, השני תרגם את זה, קרא לזה מכבים. זה מעניין מאוד, יש יישוב יהודי בארץ, חשמונאים ויש מכבים. חשמונאים זה ישיבה, מכבים זה צבא. מכבים רעות, שם החיילים. זה כדורגל וזה ישיבות. מה זה? איזה שם ישיבות חשמונאים? באנגליה יש בספר דתי, ויש במשאב חשמונאים יש ישיבה פה, בארץ. במשאב חשמונאים יש ישיבה, ומקבים רעות של צבא, אנשי צבא. חשמונאים לא שם חשיבות? כנראה זה חשמונאים, חשמונאים, לא. המילה הכי קרובה שמצאנו במקורות זה חשמונאים. לא חשמונאים, חשמונאים. איך? טילים. איך עובדים? בלי א', חשמונים. חשמונים, ומה פירש? בלי א', חשמונים חשובים. חשובים ומה? הרב חשמונים. ואני גם כן, כשבתואר, בעברית, כשרוצים את התואר לאנשי כנסייה גדול חשובים, קוראים להם חשמונים. זה בתהילים? זה מופיע בתהילים? חשמונים, כן, חשמונים. דרך ואיפה בתהילים? כשעמדה מלכות יוון הרשה על עמך ישראל. מלכות יוון. יוון זה לא יוון האמיתית, כי עם ספרטה למשל היה להם ברית, החשמונים האלה ברית עם ספרטה. יוון זה כוונה הלניזם. לא יוון המדינה, אלא יוון התרבות. כי למעשה זה היה צבא סורי. המנהיגים של סוריה היו יוונים, כמו במצרים תלמאים. הירשים של אלכסנדר מוקדון. פה כדאי לשים לב, פעמיים בהיסטוריה היפת היה תפס תפקיד. אלכסנדר מוקדון כבש את המזרח התיכון, ובגללו היה כל החנוכה, החנוכה בא בסופו של דבר בגללו, כי כשהוא היה לו תפקיד היסטורי לרבוש את המזרח התיכון. הוא מת בן 31. מי? מת או על, ככה טוענים שהוא על. בגיל 31, אלכסנדר מוקדון, כבש את המזרח התיכון, והוא הביא לכאן את למעשה את התרבות ההלניסטית לעולם. דרך כאן, אפשר לומר. לכן במצרים עד היום, לדעתי, קוראים לזה אלכסנדריה. משמיים השאירו את השם אלכסנדריה. כי אפילו קהיר היה פוסט, קראו לזה לפני שהיום קהיר קראו לזה פוסט. לא קהיר, כל השמות הוחלפו, חוץ מאלכסנדריה. כל השמות, מה? במצרים הוחלפו, חוץ מאלכסנדריה. אלכסנדריה השם עד היום, להזכיר לנו את אלכסנדר מוקדון. היה שליח הקדוש ברוך הוא, הוא כתוב בספר דניאל עליו שהוא כבש את פרס. מי שינצר את פרס, לא כתוב שמו של אלכסנדר, אבל שם כתוב על התהליך של יוון שכובש את פרס. מי כבש פרס? מי? אלכסנדר מוקדון שכבש את המזרח התיכון. הוא כבש? בגללו נהיה הלניזם בארץ. למה זה חשוב? אנחנו צריכים לדבר אחרי חנוכה, בעזרת השם נדבר על זה יותר בהרחבה, כי הוא הביא לעולם את התנ"ך. למעשה, המעשה של אלכסנדר הביא בסופו של דבר את התנ"ך לעולם. כי תלמי, התלמיים שירשו את הכיבוש של אלכסנדר, של המזרח התיכון, הם תרגמו את התורה ליוונית. אני רוצה שזה לא סתם, הקדוש ברוך הוא הביא את אלכסנדר מוקדון לכאן. כי דרך זה, באלכסנדריה של מצרים תורגם התורה ליוונית, וזה כך התפשט בכל העולם. אחר כך, מה שמקביל לזה, זה הרנסנס, לפי דעתי. לכן הקדוש ברוך הוא הראה לנו את זה בכל הבתי כנסת שלנו, אפילו שהיום מתקנים את המצב של בתי כנסת, אבל כל הילדים שלנו מתחנכים על פי הרנסנס. לוחות הברית שלנו זה רנסנס. של אנג'לו, זה לא הלוחות האמיתיות. כל ילד מכיר את הציור של אנג'לו. למה?
כל ילד וכל ילדה. אין מי שלמד בחדר או בספר בית יעקב שלא חי על פי התמונה הזאת. למה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה ככה? כי גם פה, כמו שאלכסנדר מוקדון סילק קצת את ה... אני לא יודע איך לקרוא לזה את ה... את הפרימיטיביות של פעם, היוונים היו בכל זאת יותר, הזוהר קורא להם קרובים יותר, שהיוונים הכי קרובים ליהדות. אף פעם שהם היו מלא לילים ושטויות. הכוונה כנראה בחופש החשיבה, הפתיחות, הביאה הרמב״ם משתמש באריסטו, אובסדיה גם באפלטון, הם השתמשו הרבה מאוד במחשבה היוונית גם כן. והרנסנס שחרר את העולם מהכיבוש המחשבתי של הנצרות. זה אפשר אחר כך. אמנם עברנו הרבה גלגולים, לכאורה רק הזיק לנו, החילוניות התפשטה בעולם, אבל בסופו של דבר אני חושב שזה מה שמביא אותנו בסופו לארץ ישראל ולחזרה בתשובה. של עם ישראל, ולכן הלוחות הברית שזה הדבר הכי קדוש שלנו מצויר אצלנו בצורה שאנג'לו צייר אותו. יש עוד סיבות שלדעתי זה נכנס, למה הקדוש ברוך הוא הרשה את זה, גם מהסיבה היא בגלל שזה שתי לוחות שהם אחד. רק בציור הזה אתה יכול להבין את המשמעות, יש שתי לוחות, כאילו השני חצי העיגול זה כאילו שתיים, ולמטה המרובע עושה זה אחד, זה אחד שזה שתיים. הציור הזה דווקא משקף יפה מאוד את הנושא הזה. אני פעם דיברתי על זה לפני חילונים שבמוסד לאמנות. ראיתי שהחילוני לא תפס את זה, הוא רצה להסביר משהו אחר לגמרי, למה הוא צייר את זה ככה? אני הסברתי למה אנג'לו צייר את זה ככה, בזה הוא הסביר בדיוק למה יש דילמה, למה צריך שתי לוחות? למה לא אחד? לכתוב על לא אחד את כל עשרת הדיברות. אז זה מה שמסביר, זאת אומרת, נורת המאור, שאחד זה לוח בן אדם למקום, שני לוח בן אדם לחברו, אבל זה אחד, אז הציור שלנו זה לא מסביר יפה מאוד את הרעיון של שתי לוחות, שתי לוחות שהם אחד. הוא הלך לחפש דברים אחרים לגמרי, אבל אני חושב שאני צדקתי בהסבר הזה, אבל העיקר הנקודה היא כאן, שאני אדיר לכם, וזה בעיה גדולה שתבין למה, סוף החשמונאים, אתה יודע איך קוראים להם? סוף החשמונאים. אלכסנדרה. שלום ציון קוראים לאלכסנדרה ולבעלה אלכסנדר. אלכסנדר יוחנן, אלכסנדר יוחנן. ולא רק זה, הדור השני אחרי שמעון הצדיק. פה אם אתם רוצים ללמוד טוב את ההיסטוריה זה נושא מאוד מעניין. בעיניי זה משהו פנטסטי, העומק שלה, הקדוש ברוך הוא. כשאלכסנדר מגיע לכאן, פוגש את שמעון הצדיק, הוא מכבד אותו. במדרש כתוב שהוא קם לפניו. שאלו אותו המינים איך אתה קם לפני יהודי. אמר, דמות יוקנו מנצחת לפניי במלחמה. ברור שלא הכוונה. אחרים רוצים להגיד שהקדוש ברוך רצה להגיד רפואה למכה. אז הראה לו את זה בצורה ניסית. לי זה לא נראה ככה, אני פשוט אומר ככה. למה ניצחנו עד היום? כי רצינו להבין את הבשורה של ההלניזם, של התרבות היוונית לעולם. אבל פה אני רואה תרבות יותר גבוהה משלי. התרבות היהודית יותר גבוהה. זה היה הדור הראשון. אילו היינו יודעים לנצל את הקשר בין יוון, הרי זה כתוב בפסוק, יפת אלוקים ליפת וישכון בעלי שם. יפת, הוא עוזר לנו תראו, זה אני מדגיש לכולם את החומש, איך החומש בנוי. יש לך חומש בבית, איך הוא בנוי? דבר השם מצד אחד, צד ימין, צד שמאל, האונקלוס הגר, למטה הרשע היהודי, ולמעלה חלוקת הפרקים זה של הגוי. אי אפשר לשנות את זה. יש לי כאן ספר תנ"ך של יהודי המקורי, אף אחד לא מתעניין בו. מכרו אותו בחינם, ובכל זאת זה לא תופס. אני קניתי את זה בשתי שקל, זה שחילק את זה, והישיבה של גיא לקחה שתי שקל בשביל העבודה שלה. אין, התנ"ך לא, אני אראה לכם פעם את התנ"ך, ולא הולך, נשאר תנ"ך בארון הספרים, אף אחד לא משתמש בתנ"ך היהודי. תנ"ך שהגויים חילקו אותו, כדי הקדוש ברוך רוצה להדגיש לנו שגם לגוי יש חלק בתורה. ולכן ההלניזם עזר. היום גם כן, בעיקר החשיבה שלנו היום יותר אשכנזית מאשר ספרדית, כי אנחנו אירופאים יותר.
לכן אני אומר שאפילו הלוחות צוירו בידי אמן גוי, כדי שנשים לב שיש איזה חלק שותפות. אז לדעתי זה היה אלכסנדר, לכן קוראים לו אלכסנדר, בעיניי זה קורא לו אלכסנדר הגדול, לא בגלל הכיבושים, אלא בגלל שהוא גרם, שבסופו של דבר התורה תורגמה ליוונית. הוא גרם, לא, זה היה כמה דורות אחריו. אבל הוא הביא לעולם את התרבות ההלניסטית שהם רצו גם כן. הם התפעלו מהתורה, ולכן הם העתיקו את התורה אליהם. זה גרם אחר כך שהנוצרים והמוסלמים יכלו לפגוש את התנ"ך. אותו דבר גם אחרי מה שהרנסנס עשה, שבהתחלה זה גרם לחילוניות, ושזה המלחמה של נפוליאון ורוסיה, הייתה שנויה במחלוקת בין הרבי מחב"ד לבין המנחם מרמנוב. המנחם מרמנוב טען שזה הביא את הגאולה, והוא גם צדק, כי בלי המהפכה הצרפתית לא היינו כאן, כי הם הכריזו על השוויון. מצד שני טען הרבי מחב"ד זה בחילוניות, שזה לא כדאי, שניהם צדקו. אבל ההיסטוריה בנויה כנראה משני חלקים האלה ביחד. טוב, אז זו השאלה כאן, מה זה מלכות יוון? מלכות יוון לכאורה זה הלניזם. ולא, כי עם ספרטה דווקא היה להם ברית צבאית. מוכרחים להגיד שיוון זה כאן תרבות יוון, המלחמה הייתה בין יוון. זה מה שאני רוצה לומר, כי אם אנחנו, זאת אומרת, נוסיף דברי המהר"ל. המהר"ל אומר ככה, כתוב בגמרא, מה זה, הגמרא היא בבלית, היא לומדת מה זה נס חנוכה, משנכנסו יוונים להיכל, טימו כל השמנים. בהיכל אין שמן, שמן נמצא בלשכת השמנים. יש מקום מיוחד שהשמנים נמצאים, בהיכל אין שמן. המהר"ל לא אומר ככה, היכל זה מספר בגימטריה 65 ויוון זה 66. אומר, ואני רוצה להסביר ככה, כשהקדושה היא רק בחיצונית, אז יוון מנצחת. לכן, כששמעון הצדיק בא, אז אלכסנדר נכנע. לאחר מכן, כבר קוראים, בדור השני קוראים לו אטיגנוס. התלמיד של שמעון הצדיק קוראים לו אטיגנוס, אטיגנוס זה לא שם יהודי. ולא מצאתי שהוא יגר. אלא מה אבא שלו קרא לו בשם יווני, זה כבר חולשה. לכן גם החשמונאים נכשלו בסוף. זה לא פשוט, המתמודדות הזאת עם תרבות יוון. החשמונאים האחרונים קוראים כל עצמם יוונים, אבל מה היה הסוף? ארור האיש היה צריך לעשות את הכרזם באותו בגלל מלחמת האחים שגרמו הפילוסופיה היוונית שם. אז כתוב, מה הכריזו אז? ארור האיש שילמד בנו חוכמה היוונית. רק אז צעקו על זה. הם ראו, הם נלחמו בהתחלה נגד יווניזם ובסוף הם נכשלו בזה והיה צריך לצעוק שם ארור. הזמינו את הרומים לירושלים. כן, זה כבר, זה נכון, אבל אני מדבר כרגע על התרבות. איך קוראים לו אריסטובולוס? מתתיהו השני קוראים לו, זה אנטיגנוס. אריסטובולוס היה מתתיהו השני. בשם היהודי שלו זה היה מתתיהו, והשם שלו המפורסם זה אריסטובולוס. זאת אומרת, לכן חשוב לדעת את הנקודה הזאת. מלכות יוון פה נקרא, אני חושב, מה שההלניזם שבעולם. כדאי אבל עוד דבר שתשימו לב, כשאתה מוחק מהמילה ציון את הצדיק, את הצדקות, מה אתה תקבל? יוון. יוון? כן. ליוון צריך להוסיף את הצדקות של ישראל. אם אתה מוריד את זה, נשאר רק יוון. לכן הציונות, כשסילקה את הצדיק, נהייתה יווניות. טוב, זה ממש צריך לכתוב בכל מקום עליו. רק פעם ראשונה שומע כזה דבר. המתייוונים יוצא גימטרי הציונות. המתייוונים בגימטרי הציונות. אבל זה בתנאי שאתה כותב בשני ובים, זה לא מוסכם תמיד שכותבים שני ובים. שני ובים? המתייבנים, המתייבנים, כי בדרך כלל בעברית כשאתה רוצה להגיד וב ולא של ניקוד, אז כותבים בשני ובים. אז אם תכתוב המתייבנים בשני ובים, תקבל גימטרי הציונות בדיוק, בדיוק אותו מספר. לכן מכב, זה ההבדל, אנחנו אצלנו זה חשמונאים ואצלנו זה מכבים.
לקבלים זה הספורט, זה הפרוחה לגוף. אנחנו, זה כאן, הרשאה. יש יוון, אני חושב שיוון הרשאה, זה הכוונה, זה בא להפריד בין יוון האמיתית. יוון האמיתית מכבדת את שמעון הצדיק. יוון הרשאה, כתוב לא סתם יוון, יוון הרשאה. כשחלק הרשאה שביוון. מה שרוצה לשנות את דת ישראל, לא רוצה להצטרף לדת ישראל ולהתחבר איתו, אלא רוצה לעקור את דת ישראל, לכן כתוב יוון הרשאה. מלכות יוון הרשאה על עמך ישראל, להשכיחם תורתך להעבירם מחוקי רצונך. שני דברים הם רצו כאן, להשכיח את התורה ולהעביר מחוקי רצונך. שני מלחמות היה. התורה זה הפילוסופיה היהודית והמצוות המעשיות, שני דברים הם רצו לעקור. רצו לעקור את ההשפעה של עם ישראל, תורת ישראל. ותורתך לא יום חוקי רצונך, לבטל את המצוות. לא רק את התרבות היהודית הם נלחמו, אלא גם במצוות המעשיות. בפשטות הוא כל המצוות. בכל זאת, יש מגילת אנטיוכוס שנקראת. בסידורים של תימן, הם קוראים בחנוכה את מגילת אנטיוכוס. שם כתוב שהם נלחמו בעיקר נגד שלושה דברים. שבת, חודש ומילה. משח, עם לשון שמן. רוצינו, זה קשור למילה, בארמית שמן זה משך, משך. אז נלחמו נגד שלושה דברים, שבת, שעת הזמן, בשעת הגוף, וחודש. חודש יש איזה שני פירושים. חודש זה בשישה, מלכת נמיק בכל חודש, זאת אומרת, תארת המשפחה, זה רואים במסכת מילה, שרומי גזרה בדיוק שלושת הגזרות האלה, אולי בגלל שם זה הושפע הנוסח הזה במגילת אנטיוכוס, לומר שזה, פה כתוב שכל הדברים רצו לעקור, לאו דווקא את אלה שלושה הדברים. בכל זאת כנראה ששלושה אלה זה היה בעיקר. שבת. זה אני רוצה לומר לכם, שבת, זה יסביר לנו קצת למה הממשלה השמאלנית הראשונה נפלה בחנוכה ובגלל שבת. ממשלת רבין התפטרה בכ"ח כסלו, זה באמצע חנוכה. למה? שבת. חנוכה, אם נגיד שבאמת חנוכה בא לחזק את שלושת הדברים הללו. איזה שלושת הדברים? שבת, מילה וחודש. לוח העברי. גם סטלין הציל להורג יהודי שכתב לוח עברי. חנוכה בא לחזק זה? משך שמן, זה בא לחזק לפי המגילת אנטיוכוס את שלושת הדברים האלה. בנוסח שלנו זה לא כתוב כך, בנוסח שלנו כתוב כל המצוות. להשכיחם תורתך לבוא מחוקי רצונך, כל התורה. אבל אם כתוב שם שלושה הדברים האלה, כנראה אלה היה שלושה הדברים האלה, היה כנראה הכי חשובים ליוונים לעקור. כי בזה ראו את החוזק של עם ישראל. וזה רעים, יש לי ראיה לזה, בגמרא במעילה, כתוב בגמרא שרומאים גם כן גזרו אותו צורה של גזרות, שלושת הדברים האלה, נגד שלושת הדברים האלה. וזה כנראה הגויים ראו את העיקר היהדות. ותלמוד תורה גם כן, שלושה דברים היה, שמצוות מעשיות, חוץ מתלמוד תורה, שזה גם כן היה אצלם. גזרו, הרומאים גזרו משלמוד תורה יהרג. כמו פחות או יותר גם אם תשבו את מה שהיה ברוסיה, אז יהיה לכם קצת דמיון. ואתה ברחמך הרבים עמדת עליהם בצרתם, רבת את ריבם, רדמת את דינם, נקמת את נקמתם. נקמת את נקמתם, כן. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נקם את נקמתם, השאלה האם זה נכון לומר שרק הקדוש ברוך הוא ינקום את הנקמות שלנו או לא? יש לי בעיה עם הכיוון הזה. יש לי כאן ספר של סאטמרי מארצות הברית, שכתב ספר שלם בעד הגויים. הוא רוצה כנראה לשנות את היחס של היהודים לגויים, שיחס לא נכון.
כן, אם אתם שמים לב בילדים, אולי בשכונה שלכם לא, אבל בשכונה שלי אני זוכר צורק, היה גוי, היו צורקים גוי, גוי, אמך שמו יקילו, אין למחה, זה הילדים ככה שאו. הוא רצה כנראה לשנות את זה, אז הוא כתב קצת לכיוון השני. אפילו הנקמה הוא לא הסכים. השם יקום, אנחנו הרי כותבים בכל מקום, השם יקום דמו, לא אנחנו יקום דמו. אבל שכח שאנחנו אמרנו בבוקר, לעשות נקמה בגויים תוך הדברים. שיש עניין גם נקמה, לא רק שנקם ישיב לצריו, וכתוב שהקדוש ברוך הוא נוקם את נקמת היהודים, משמע שיש גם עניין נקמה. החשמונאים עשו את זה, כן? כמה פעמים שפגעו ביהודים הם נקמו, כדי להטיל פחד שלא יעשו את זה עוד הפעם. לא נקמה בתור נקמה, אלא נקמה בתור חינוך לגויים שלא יעשו עוד הפעם. אי אפשר להגיד שרק להשאיר את זה לקדוש ברוך הוא, אם בתהילים כתוב שיעזו חסידים בכבוד ירנן למשכזתם, לעשות חרב בידם, חרב פיפיות בידם לעשות, חרב פיפיות בידם לעשות נקמה בגויים. משמע שזה כן עניין של נקמה בכל זאת, כי התפקיד של נקמה בעולם הוא להראות שהעולם לא הפקר. יש דין ודיין, אם אדם עושה רע הוא יקבל את העונש. לכן אני חושב שיש מקום גם, אף שכתוב לא תיקום, לא תיקום נעימך, את היהודי אסור לנקום אחד לשני, אבל מול הגוי זה אחרת, ולא צריכים להגיד שהשם יקום דמו זה הכוונה, ולא אנחנו, אלא השם שיכול להיות בידו הוא יעשה כבר שיקבל את הנקמה שלו. לכן נקמת נקמתם, נסרת גיבורים ביד חדשים, רבים ביד מעטים. זה היה המלחמה הפיזית, שהניצחון הפיזי. למה אומרים עכשיו חלשים? השם נתן להם גבורה, למה חלשים? מה? השם נתן גבורה ליהודים. אבל עכשיו כותבים על זה חלשים. הם היו חלשים מבחינה מציאותית, מבחינה צבאית לא היה להם... מספרים, אז... מספרים. לא רק מספרים, זה מעטים ביד רבים. אלא גם לא היה להם שום אימון צבאי. כפרים זה מול צבא סדיר זה חלש. צבא כפרי מול צבא סדיר זה צבא חלש מאוד. זה מלחמה אחת. וטמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים, זדים ביד זכויותיך, זה כבר מלחמת תרבות. כי אין סיבה שהטמא יהיה יותר חזק מהטהור, או שהרשע יהיה יותר חזק מהצדיק. אלא אני סבור שפה מוזכרים שתי מלחמות. כמו שגם הרמב״ם במגילת השמד, אם אתם זוכרים מה שרבי יצחק זילבר היה מספר לכם בפרשת וישלח, את הגמרא עם המדרש. מלאכו של עשיו נאבק עם יעקב. יש אומרים שהיה ארכיליסטים ויש אומרים שהיה תלמיד חכם. בגמרא כתוב תמיד חוכם, במדרש כתוב שהיה ארכיליסטים, איך זה מתאים. זה שתי מלחמות שנלחמו איתנו, זה הרמב״ם. הרמב״ם בגרת התימן, שהגויים נלחמים איתנו בשני מישורים. פיזית, אם הם לא מצליחים לשכנע אותנו במיסיון וביקורת המקרא, אז עושים את אושוויץ. גרמניה עשה את שני הדברים גם יחד. היא חיזקה את ביקורת המקרא, ובסוף עשה את אושוויץ גם כן. זה פיזית, לכן יש כאן חלשים ביד גיבורים ביד חלשים, זה מלחמה פיזית, הנס של מלחמה פיזית, אבל לכן בשעה הקדוש ברוך הוא נותן לנו גם כוח רוחני, כשיש טמאים אז הקדוש ברוך הוא נותן כוח של טהורים, אם יש רשעים יש גם צדיקים, אם יש זדים יש זכי תורתך, הקדוש ברוך הוא מעמיד כוח רוחני מול הכוחות הרוחניים של הגויים שבאים לעשות את מה שהם רוצים לעשות. עכשיו כמה, לך עשית השם גדול וקדוש בעולמך, היה קידוש השם. ולמך ישראל עשית השם הגדולה, פה כאן כיום הזה. יש שני דברים, גם כבוד לישראל. הוא אומר, עשית, כבוד שמיים זה הדבר הכי חשוב, אבל גם כבודם של ישראל זה חשוב. ולמך ישראל עשית השם הגדולה, פה כאן כיום הזה. אחר כך בוא בניך לדירבתיך, לדירבתיך זה בית המקדש. פינו את היכליך מכל העבודה זרה. תיארו את מקדשיך, הדליקו נרות בחצרות קדשך, אין פה נס השמן. אין. זה רק על המלחמה והניצחונות, וחנוכת המזבח ותולו. זה לוח סחר ישראלי. בבל מתחיל, אחרי החורבן התחילו לקדש את נס השמן.
לפני החורבן לא. למה? לפני החורבן היה יום יום הנס הזה, בנר המערבי בית המקדש. מה זה נס השמן? יש כל יום נס השמן. נר המערבי היה נס שנותנים בשמן כמו כולם, כולם נגמר השמן, רק שם זה היה בערב עד הלילה. הלילה השני, רק שם. לכן, הדליקו נרות בחצרות קדשך. לא כתוב בכלל שיש חיוב להדליק נרות ולא בית המקדש, אלא נרות, חצרות קדשך זה נרות שמחה. וככה התחילו למעשה מצוות הדלקת הנרות. היו מדליקים נרות של שמחה, כל מיני מנהגים, ובסופו של דבר רצו לקבוע להלכה למעשה, לא יכלו לקבוע חד משמעי, עשו עיקר הדין, מהדרין, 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 אין מצוות כאלה בתורה שהם מתחלקים לפי איך שאתה רוצה, אלא כיוון שאז הדליקו נרות, נרות לא, לא חובה, אלא נרות שמחה, רצו לקבוע לדורות בדור חיוב גם הוא, אז קבעו את שלושת האפשרויות הללו, לא רצו כנראה לבטל אחד, להכריח יותר מהמינימום, מצד שני לא רצו להשאיר את זה במינימום כי הרבה הדליקו נרות יותר, אז ככה זה יצא שיש לנו מצווה משונה, שלושה אפשרויות יש במצווה. עיקר הדין, מהדרין, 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 וגם בנושא הזה יש לנו הרבה מה לומר, כי יש, איך זה מתפצל, זה כבר נושא בפני עצמו, מנהגים השונים, איך שזה קרה לזה, אבל לכל פנים, פה בסידור אין נס השמן, אין. המלחמה, הניצחון וחנוכת המזבח, חנוכת המקדש, אפילו חנוכת המזבח לא כתוב, זה כבר אני לא יודע למה לא כתוב חנוכת המזבח, כי זה היה העיקר, פינו את המזבח, היה צריך לקור את המזבח במקומו, ולשים מזבח חדש, כיוון שעל המזבח הקריבו לעבודה זרה, על המזבח של בית המקדש, אז פינו את האבנים, שמו אותם באחד הלשכות של בית המקדש, את האבנים והביאו אבנים חדשות, לכן זה לקח 8 ימים, זה מה שאומר, הספר ההיסטוריה של יהודה המכבי אומר, למה נקבע 8 ימים? כי ארך להם לבנות את המזבח החדש 8 ימים. בכלל, 8 ימים? ארך לבנות את המזבח החדש. בכלל לא מדברים על השמן. מכבים. פלביוס, גם קדמות היהודים, גם פלביוס, שכנראה מתיק את המכבים. ספרי החשמונאים גם אותה קרה. תראו את מקדשך, הדליקו נרות חצרות קודשך, קבעו 8 ימי חנוכה אלה להודות ולהלל לשמך גדול. להודות זה עוד היה על הנס, להגיד תודה, ויש עניין באמת לפרסם את הניסים שהיו, ולהלל זה הלל. אנחנו אומרים, על הניסים זה עוד היה, והלל, מה שאחר כך אומרים, הלל הגדול, שזה כמו כל החגים שצריכים להודות לקדוש ברוך הוא, יש להודות ויש להלל. להודות זה לפרט את הנס, להגיד תודה על הנס. להלל זה לשבח את הקדוש ברוך הוא באופן יותר כללי, שזהו הלל. אבל גם כן בברייתא, אני מסתמך גם על הגמרא, שהגמרא אפילו הגמרא הבבלי, שכבר רוצה לדבר על נס השמן, ששואלת מהי חנוכה, מה זה חנוכה בכלל. אז 600 שנה אחרי שיש חנוכה, שואלים מה זה חנוכה, היו, היו כמה חנוכות, חנוכת המזבח, חנוכת המנוחה או הנרות, כי הנרות רק התחילו לחייב אותם. לכן הגמרא שואלת מהי חנוכה, ושם גם יש עוד כל מיני פרטים שיובהר, למה הגמרא שואלת, מברכים על נר חנוכה, המקום אני חייב את הרבה לך לנר חנוכה, אתה אומר שקדישנו מצוותה וציוונו, הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותך להדליק נרות חנוכה. איך אתה אומר ציוונו? שם הגמרא אומרת, למה מברכים? זה גם מובן, נרות חנוכה היה משהו שונה לגמרי ממה שאנחנו מכירים. נס השמן בא למשמעות רק אחרי החורבן, שכבר אין בית המקדש, הנס כבר לא לפנינו, אז התחילו לחשוב איך להעביר לדורות, אין מלחמות, אין. ארץ ישראל כבר כבושה בידי הרומאים והכל נגמר, אין מלחמות, אין כלום, אז קבעו את החצרות קודשך, הדליקו נרות החצרות קודשך כחובה.
זה יסביר, לכן הגמרא שואלת, ואני אראה לכם ראיה חזקה לדבריי, כתוב ככה, מהי חנוכה, מתן שם הבנה שנכנסו יוונים להיכל, תימו את כל השמנים, כשגברה מלכות בית חשמונאים, לא, זה כל מה שנותנים לחשמונאים עם הגבורות, כשגברה מלכות בית חשמונאים, חיפשו ולא מצאו אלא פח שמן אחד, שחתום בחתומה של כהן גדול, והדליקו בשמונה ימים, ולשנה אחת קבעום, ועשאום ימים טובים בהלל ודעה, לא כתוב בנרות. כלומר, עשאום, שמה יעשו כל שנה, יודו לקדוש ברוך הוא וילל אותו. זה הכל, כי זה היה בית ראשון. זה הבית, זה בזמן הבית, לא, זה בזמן הבית, לפני החורבן. אין נרות חנוכה. אין שמן, אפילו שאתה כבר מכיר בנס, שאתה רוצה לפרסם שבכל זאת היה נס שמן גם כן, זה חשוב גם זה, אבל עדיין לא, לא קבעו את הנרות. מוכרחים לחלק, זה לא הרעיון שלי לגמרי, יש לי רק חלק מהרעיון המרכזי, זה שבשוי עליהם מקוטנה. המשוי מקוטנה טען שרק אחרי החורבן התחילו לחייב את הדלקת הנר, אני מביא את הראיות רק לשיטה שלו. אז זה בעל הניסים, שאין כאן שמן, אין כלום, זה רק למה? כי זה היה בזמן הבית, בזמן הבית היה להם את הנס יום יום. אחרי זה, אחרי שכבר אין את המקדש ואין כבר את הנס של זה, ומלחמות כבר לא, אין אפשרות להילחם, אז המלחמה זה רק רע, לא רוצים להזכיר את המלחמות יותר. להזכיר מה? לא רוצים להזכיר את המלחמות. לא רוצה להסכים? בבל לא מסכים מלחמות, רק נחמות. לא. אני חושב שקצת הסברנו טיפה את הסידור. תודה רבה, כבוד הרב. שבת שבת.